ורן אוחנה, איזה פרישה, וואו, אחד הגדולים באמת שהיו פה. שמע... ובכלל בעולם. האמת, פרישה מרגשת, נבחרת ישראל, גביע עם פרנקפורט. איזה גביע, על מה אתה מדבר? מה אתה, אתה לטוואטחה, עוד פרישה. מה אתה לטוואטחה? אני מדבר איתך על רף הנדל הגדול, אחד הגדולים מכולם. אה... אשמה, ציגה לבא רז, תן לי בפתחת רבי, סביר וברוכים הבאים לעוד פרק של פורשים בסי פרק מספר 161 אבירן אוחנה מה נשמע? שלום איפה לוי לא הצגת אותו עוד... אה הוא לא פה הוא לא לא מה? למה לא בא? לא יודע נראה לי פאנצ'ר אני יודע מה לא, לא לא בכבוד שלו כבר להגיע? אה, יש קצת פחות כדורגל אז אולי זה בגלל זה פחות אה, מעניין אה, הוא, הוא. הוא הסתכל על הליינאפ אמר אה אין אולי הכדורגל. לא לא היה לו פה הרבה דברים על מה לדבר אבל הוא לא בסדר. יכול להגיע יחזור היום. אלינו בהמשך לוי מה נשמע איך עבר השבוע? <laughs> בסדר היה שבוע מסעיר, כן. שוקק, שוקק, שוקק בבן גוריון ברמת גן, אחרי כן. הטיל או יירוט, עוד לא סגורים, מה זה היה בדיוק, לדעתי זה יותר יירוט. כן, אבל זה אבל, ב בין לבין. כן, אתה יודע, אנחנו כל הזמן אומרים שכשקורה... אבל נפגעו שם הרבה... כן, בתי עסק. היה בעלה familiar. גדולה, עסקים שם, גם כמה אנשים. עצוב מאוד, וכן. היו שם כמה סיפורים אבל גם פה אגב לא הייתי באזור באותו זמן על אף שאני עובד באזור אז זה היה בשעות הערב אבל כמעט פגעו לנו בבורגרים כמעט הספונסר שלנו שם נפגע בואנה לא לעניין מי ניתן פה ארוחות חיינו שורדים בלי הבורגר הירושלמי וואו והעולדין גם היית שם? מה עשו סופגניות חנוכה ממש זה הכסף הגדול ממש ממש. כואב הלב, באמת כואב הלב. אבל אנחנו שומעים, אתה יודע, כל הזמן שזה קורה פחות באזורים שלנו, נקרא לזה, אז אתה שומע פה, שומע שם, וגם אגב באותו יום היה בשפרעם, לפני כן, עם נזק רציני ואישה שנהרגה, בתוך ממ"ד, אבל ברגע שזה מגיע רמת גן וכזה, הכותרות משתנות. הכותרות משתנות, אני בתור אחד שהיה שם, הייתי ליד 300, 300, 400 מטר משם, נכנסנו שם, אתה יודע, לחדר מדרגות, ירדנו למטה ושמענו את הבום. זה היה ברור לכולנו שזה עלינו, זה ממש שמה, כאילו. שמענו רעש מטורף, היו הרבה אנשים איתנו, ואנשים זזו באוויר, זה היה סופר מלחיץ ומפחיד. בסופו של דבר, ברגע שיצאנו והתקדמנו קדימה, התחלנו לראות שם את כל האש ואת כל מה שקרה שם מסביב. פגיעה רצינית. אנשים שם נכנסו לבהלה, ברחו, היה כל מיני סיפורים, אחד ניסה לברוח, בטעות נדרס, אחד לא הספיק להגיע לממ"ד, אחד לא הספיק פה. בגדול, איכשהו, אם אפשר להגיד את זה, ואפשר להגיד את זה, מה לעשות, יצאנו גם מפה בנס. הרבה ניסים קוראים לנו, לגמרי. זה יכול להיות באותה מידה, אתה יודע, אם, אם האנשים לא היו מתפנים, או שזה היה פוגע על מקום ששהו בו, אתה יודע, באותו זמן. אנשים או פוגע אתה יודע בזווית או מיקום אחר, כל, אתה לא יודע מה, מה יכול לקרות, איכשהו באמת משהו, אנחנו בשן ועין. משהו בתוך הדבר הזה, אתה יודע, כל הטילים האלה, עכשיו יש דיבורים על הפסקת אש ועניינים פה ושם וזה, קצת מרגיש לי שאנחנו קצת בורחים ושוכחים מהאהובים שלנו שנמצאים במקום קצת נוראי, מאוד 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 נוראי, וצריך לעשות הכל בשביל להחזיר את כולם הביתה. להחזיר את כולם, כולם לאהובים שלהם, זה הדבר הכי חשוב בעולם, אין דבר יותר חשוב מזה. אתה יודע, הם בכל מקרה, אתה יודע, מי שנשאר עוד חי, בעזרת השם כולם, אבל אנחנו לא יודעים את זה. אה, היינו רוצים שהם יחזרו כמה שיותר מהר הביתה לאהובים שלהם, וכבר לסיים את החרא הזה, אנחנו אה, שנה פלוס של אה, מלחמה, ואתה יודע, בשרנו על... אה, שמעתי, אני חושב היום, 800 אה, חללים, 800 אה, חיילים. שנפלו במלחמה הזאת, מה שהתחיל חרבות ברזל, חרבות ברזל, נוראי, פשוט נוראי. נוראי, וזה חלק ממלחמה, אין מה לעשות, <coughs> זה אי אפשר שרק צד אחד אה, ייפגע, אבל... למה שמעתי את ה-800 אה, חללים? כי הבחור ה-800 זה רועי ששון, הוא אוהד בית"ר ירושלים, אוהד שרוף, הוא היה לפני שלושה שבועות במשחק עם מכבי חיפה. בניצחון של ביתר על מכבי חיפה. הוא היה הולך לכל משחק של ביתר ירושלים, אוהד אה, צרוף. יהי זכרו ברוך, עצוב לנו על כולם, ובעזרת השם שיהיה פה רק יותר טוב, הלוואי. נקווה, גם מצפון וגם מדרום, אמרת חטופים, זה נכון, מצד שני, גם יש עשרות ומאות אנשים שמפונים מהבתים שלהם, שזה לא פחות נורא. אתה יודע, אנחנו פה בין הפטיש לסדן. אין, מה, אין יותר טוב או מה עדיף. לא, לא. שניהם... אין. Uh, אנחנו רוצים באותה מידה ואנחנו מבינים שזה מתקדם זה מין יותר uh, מידי, לא מתקדם נקרא לזה אתה יודע, זה מין חיים כאלה שאתה חי בלופ כאילו קורה פה משהו שכאילו לא לא נגמר לא לא נגמר ה... ואם לא יהיה איזשהו שהוא הסכם זה, זה לא ייגמר גם. תיקח את זה לספורט אתה יודע אתה משתוקק לארח פה אתה יודע שמכבי תארח יורו אתה יודע בבית בישראל בתל אביב. ש... כדורגל לירח פה, שכל המפעלים האירופיים, הפועל ירושלים, הפועל תל אביב, כולם. גם אנחנו, הקהל שרוצה ללכת למקומות שיותר קרובים לו, ולא לנסוע כל הזמן רק לטדי וטרנר. או במקרה אחר, לנסוע לחול, לאמסטרדם, ואז גם שם אתה בסוף מקבל שם, מה שאנחנו אומרים תמיד, צרות על צרות על צרות. מקווה שהוא ימים טובים יותר. הלוואי. אתה רוצה לדבר קצת ספורט? כן, מה יש לנו היום? אז שיא שבועי, נעשה אותו יחדיו כזה, ואז אתה תפלוש לעוד איזה כמה, כי יש לי כמה, ואני אשמ נכון אז בוא נתחיל באמת אולי עם השחקן אולי הכי טוב שידע המשחק רפאל נדל אתה יודע אתה יכול לחלוק עליי כי אתה יותר אוהב את פדרר אני חושב נכון. אבל רפא נדל בהחלט אחד הגדולים שהיו. אה, רולן גרוס וכל התארים האפשריים גרנד סלמים אישיות מדהימה איש מדהים שחקן נפלא באמת אולי אחד הגדולים שהמשחק הזה בטוח. ידע אחד הספורטאים בכלל הגדולים. ]Eh, מר חמר, כמו שמכנים אותו, מר חמר. מר גמיש, לגמרי, מר גמיש. המשחק מאבד את אחד השחקנים הכתובים שהיו שם, גם פדרר, אהובך, נתן לו יופי של, אתה יודע. כן, כתב לו מכתב. כתב לו מכתב, מעומק נשמתו, וזה היה מקסים ויפה, כמו שמגיע לספורטאי ענק. אתה רוצה להגיד כמה מילים על ההגדה הזאת כן, קודם כל נדל. מהמכתב אני אתחיל ש... שזה לא קורה הרבה בספורט, ששני הגדולים ביותר, באותו, באותה נקודת זמן, אפשר להגיד יחד עם ג'וקוביץ', אבל ששניים הם יריבים ומתחרים על הקצפת, כביכול המקום הראשון, ומפרגנים אחד לשני. וגם כשהם עדיין שיחקו הם פרגנו אחד לשני, ג'וקוביץ' הוא פחות בוותר אאוטסיידר. אתה אומר לא כמו <laughs> לצורך העניין מסי ורונלדו מהכדורגל. כן, וווגל. בדיוק. יש פה אחווה כזאת ביניהם, וזה יפה לראות את זה שאתה יכול להיות גם תחרותי וגם ספורטאי, ועדיין גם לפרגן, ולהעריך נכון, את ההישגים. נדל, אמרת הכל, מר חמר, 14 פעם זכה בבר עולם גרוס, אין שני לו, ולדעתי לא יהיה בחיים מישהו שיעשה הישג כזה. נוטה להסכים. טניסאי גדול, פייטר ענק, יחד עם ג'וקוביץ', שני הפייטרים הכי גדולים, יכול להיות שראינו בטניס. ומעבר לזה אמרת, אישיות, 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 בן אדם, כזה, אתה יודע, שכנוע, לא, לא מהפרוזאים, ונתלה, אתה יודע, על לאילנות הגבוהים, מדבר אה, בשפת העם, מאוד אוהב, מאוד אהוב על הקהל, מאוד ג'נטלמן. ויתרה <laughs> מזאת, פשוט שחקן אדיר. היה שחקן אדיר. אחד הגדולים בטוח ממה שאני ראיתי לפחות בתקופתי אין ספק השני מבחינתי לפדרר על אף שג'וקוביץ יש לו יותר גרנדסלאמים נכון. נדל מבחינתי הוא טוב, ה... טוב, אבל זה אפשר להתווכח ג'וקה ושני... וכאלה כל אחד יגיד מה הוא חושב אבל בסופו של דבר באמת הטניס נפרד מאגדה. כן. אה, טוב יש לך <laughs> עוד כמה דברים אבל יש לי עוד איזה משהו אחד קטן ככה משהו מגעיל ככה מגעיל אתה אוהב כן מגעיל אני אוהב אז. אה... סימסיר, סיר, אם אני לא טועה, הקשר של מתאילנד, שבמשחקת נגד מכבי תל אביב, צעק לשחקנים מכבי לשחרר את פלסטין, ועוד איזה כמה קללות וכאלה וזה, אז הוא קיבל עונש מוופא. אתה רוצה לשמוע על העונש? אני מניח שהוא לא הרחקה. הוא ננזף. אה, נזיפה. בפני ה... בפני וופא. הוא רק ננזף. לא מפתיע. גועל, נפש. אמרו משהו אחרי מה שקרה באמסטרדם, גינו משהו עוד מאז, השביע, מאז השביעי לאוקטובר. לא משנה, אני דיגל, מה זאת, אני יכול לא, לעשות? לא, לא, אתה צודק, אבל זה לא מפתיע מגוף כזה, אמרת מגעיל, גוף מגעיל, כמו וופא וגם פיפא, כל הארגונים האלה שהכסף שולט בהם, אנחנו יודעים איפה הכספים האלה מגיעים, ברור? ברור שהם לא יכולים לגנות את אותם אנשים. מצד שני, אבל להגיד, לתת הרחקה של שבעה משחקים לרודריגו בנטנקור מטוטנאם, על זה שהוא אמר לחבר שלו לקבוצה על סון ששאלו אותו על... דיברנו על זה, על זה ששאלו אותו על החולצה שלו ואז הוא אמר זה לא משנה אתה יכול לקחת גם קוריאני אחר הם נראים אותו דבר בסוג של דחקה ועל זה להרחיק אותו לשבעה משחקים לעומת זאת. לא יודע איפה פה איפה המאזניים. כן. טוב אתה רוצה לתת לי עוד כמה דברים נחמדים? יש לי עוד שניים אני אמשיך את הקו של הטניס כי שבוע שעבר פירגנתי לקוקו גוף שזכתה בתואר סוף השנה. אותו דבר עשה יניק סינר שהשנה באמת הופיע והרה שהוא הטניסאי מספר אחת מעל אלקראז לקח שני גרנד צלמים לקח את הטורניר הביתי שלו בטורינו לא הפסיד אף מערכה לאורך הטורניר ועונה פשוט של שליטה שלא ראינו הרבה זמן אנחנו מחזיקים מסינר? אני בכוונה אני שואל מהשנה מהשנה אני כן מחזיק כי לפי הטורנירים האחרונים הוא היה שולט. הוא שולט, so אנחנו פחות מחזיקים ממנו. אני מחזיק ממנו יותר ככל שהתקדמה השנה בגלל שראיתי אותו גם נאבק מול אלקרס ומאוד החזקתי מאלקרס ועכשיו הם מבחינתי באמת הם באותה סקאלה. הם באותה יכולים מוגע. להגיע לרמות של לא, לא, לא נדל פדרר ארג'וקה? אני לא חושב אבל הוא מראה יציבות שזה משהו שהראו רק הגדולים באמת. זה משהו שלאלקרס אין. אלקרס לא כל כך שומע. בינתיים. שואל... כן הוא אמנם יש לו גרנדס יש לו שלושה אם אני לא טועה. אבל הוא, הוא לא שומר כל כך על יציבות. פה ושם הוא גם נפצע, אולי גם תסמיני נדל כזה, כן, כן. אנחנו רואים, אבל uh, זינר עם 70 ניצחונות מתוך 76 משחקים, שעושה לאורך כל השנה הזאתי, זה מראה על שחקן יציב, חזק, וכרגע הוא באמת by uh, far מספר אחת בעולם. כן, בעיניך הוא טוב מאל <קרס> כרגע לפחות, הוא, אני חושב שכשחקן, אל קארס טוב ממנו, אבל בכושר שהבן אדם נמצא, הוא מפרק כל מה שזז, וגם בקלות, הוא לא מפסיד מערכות. סינר עם עונה חלומית ואני אסגור גם עם מה שדיברנו על אף פעם אני לא זוכר מתי אבל דיברנו על בלייר פלמינג שהיא כדורעפנית בקולג'ים בארצות הברית כדורעפנית כדורעפנית יש כאלה שיגידו כדורעפן לשעבר היא טרנסג'נדרית ו... ומה שעלה מדרגה אז סיפרנו את הסיפור שזה התחיל אבל עכשיו ממש החברות שלה לקבוצה. פלוס העוזרת מאמן, מאמן וכולי, בעצם תובעים את האוניברסיטה, את המאמן של הקבוצה וגם את הליגה עצמה, על זה שמאפשרים לה בעצם לשחק עם נשים ובעצם לפגוע בספורט הנשי. כי ראו אותה משחקת, זה עוצמות שלא קיימות אצל, אצל נשים, רואים שיש פה הבדל מאוד גדול, היא לא עכשיו איזה עילוי. אז מה עושים? מה עושים? מה עושים? טובים, טובים את מי שצריך כרגע בשביל להפריד את זה ולהגיד, אה, היא לא שייכת כרגע לספורט נשי על פניו מבחינת, ה, מבחינת מה שזוהה אה, כספורטאית נשית, ולא יודעים לאיפה זה הולך, ובסופו של דבר, טראמפ אגב אמר בעבר שהוא לא יאפשר את השיתוף שלה אה, לפני שהוא נהיה נשיא. יכול להיות שהוא יעשה לא, לו נשיא לא יודע אם הוא ייכנס עד העומק אתה יודע לרמה של שחקנית בכל אתה יודע, אני אומר נשיא ארה״ב יש לו מלא דברים על הראש. <laughs> אבל uh, בשורה התחתונה אני רק הדעה שלי אני מסכים עם זה לגמרי. ש? שאם טרנסג'נדר לא עומד בתקן שמאפשר לנשים לשחק. זאת אומרת אם זה לא שוויוני לא צריכה לשחק עם אנשים uh, ודיברנו uh, על זה גם בהקשר של האולימפיאדה בזמנו עם שחיינית שהייתה ופסלו אותה. גם עם נכון, המתאגרפת נכון, הג'יררית, את אתה זוכר שגם, היא אמנם לא טרנסג'נדר, אבל מצאו אצלה אה, סממנים של אה, אה, יותר מן הגברי נקרא לזה, טסטוסטרון. אה, ואני מסכים, אני לא יודע אם טראמפ יעשה משהו, אבל אני חושב שצריך לפסול אותה, ולא ראוי שהיא תשחק גם עם אה, נשים. בסדר. <coughs> אה, מה אנחנו רוצים לעשות? אייטם, נבחרת ישראל? אייטם דניאל פרץ. גבוהה, אין ספק. בוא נתחיל טוב היה שבוע נהדר לנבחרת. תיקו בסטאדה פרנס עם הצגה של דניאל והגנה טובה. בלי כדורגל את האמת. לא, בלי לא כדורגל בכלל. לא היה כדורגל בכלל. שם. בכלל. <laughs> המשכנו למשחק נגד בלגיה. שזאת בלגיה באמת אנחנו רוצים להגיד את האמת אנחנו אתה יודע אנחנו נפרגן לנבחרת אבל אתה יודע. בוא נגיד את התכלס. אנחנו לא רן בן שמעון. Uh, נגד בלגיה הכי חלשה שהייתה פה בעשור האחרון בלי כל השחקנים התותחים. אמנם uh, היה טוסארט שנפצע בהתחלה ויצא ויש קצת לואיסו פנדה ולקובקיו ויש כמה שחקנים טובים אבל uh, זה לא הבלגיה שהתרגלנו וגם אתה יודע יש בלאגן עם המאמן לא יודעים רוצים שילך לא רוצים שילך עדיין לא הלך. עדיין לא אבל כנראה שילך. כישלון חרוץ. מאמין שהוא ילך אותו <חרוץ> שהוא ילך אותו. Uh, ישראל תפסה את uh, בלגיה עם המכנסיים למטה. משחק לא רע בכלל לקח לה זמן להיכנס למשחק דניאל שוב עם יציאות חכמות לא עם עצירה גדולה באמת גדולה במשחק הזה כמו נגד צרפת אבל שליטה בכל מה שקורה ברחבה ביטחון מטורף שולט בהגנה שלו מכוון את השחקנים ימינה שמאלה יוצא 40 מטר מהשער זה מרגיש קצת כמו נוכחות או בלק בסלובניה או כמו יודע... חברו נוייר. וביירן. לא, אבל ביירן היא קבוצה נהדרת. אה, אתה מקבל ל... ל... לעומת הרמה. אני מדבר על הרמה שלו, לעומת ה... כאילו, בעיניי הוא כאילו משהו כמו שתי דרגות מינימום הנבחרת, ברמתו האישית. באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה. אתה יודע, הרבה בעיטות לשער, הרבה הרמות, לא דברים גדולים, אבל הכל קל נראה אצלו, אתה מבין? הוא עושה את הכל, בה... הכל בקלות, עם חיוך, עם הכוונה, שוער. לא יודע עוד מה הולך להיות פה וזה, אבל... אני לא ראיתי שוער ברמה כזאת, אני זוכר את התקופות של uh, uh, שביט אלימלך, איציק קורנפלנד, דודו הוואט, uh, ניר דוידוביץ', גדולים, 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 ניר היה שוער נהדר, מצוין, הוואט, היה לו רגעים גדולים, שביט היה גדול, באמת, שטראובר היה טוב, היו פה שוערים נהדרים, היום הרבה פחות, <אף> הרבה הרבה פחות, כולם על אותו סקאלה, ודניאל הוא, הוא רמה, שתיים, שלוש מעל, <אף> הוא רמה אחרת, <אף> הוא רמה אחרת, הוא שמה עם השוערים האלה, ובעיניי הוא גם יהיה גדול מהם. אה, לא מן הנמנע, אתה יודע, בינתיים אנחנו רואים, גם כשהוא חזר מפציעה וגם כשהוא לא משחק בשוטף בביירן, עדיין, אתה רואה שהוא שוער רציני, והוא שוער שבאמת ברמה גבוהה, ועם כל הכבוד יש שאר השוערים, ויש גם רן בן שמעון אגב, שיספרו לנו שיש פה דוח. אם לביא היה פה בתוכנית, אני הייתי פה יורד עליו יותר מדי פעמים. זה שאמר ג'רפי. פעם שעברה הייתי מאוד מאוד עדין איתו. כעסתי אפילו על עצמי אחרי זה, אנחנו לא קיללתי אותו. לא, ברצינות, כי אז בעיניי זה היה כאילו דיון מיותר, החמש דקות שדיברנו על העניין הזה, מי אמור להיות שוער בשער. אני אמרתי את זה, הדיון היה מיותר. אמרנו פה שזה היה מאוד ברור שברגע שדניאל פרץ מוזמן, הוא יהיה שוער ראשון, גם בהנחה וגלאזר היה בסגל עדיין פרץ לפניו, ומספרים לנו שיש דור של שוערים טוב, אני לא רואה איזה דור טוב יש פה של שוערים, יש פה שוער אחד. ברמה מאוד גבוהה. והוא צעיר. וכל השאר, הוא יכול... צעיר. כן, וכל השאר יכול להיות שיגידו שהם טובים, אבל הם באותה רמה. זאת אומרת, אין פה שוער שהוא מעל השאר, והטובים שלנו זה בינוני מול יחלת, דניאל פרץ. יכלת להזמין uh, כל שני שוערים מחליפים לדניאל פרץ, וכולם, כמעט כולם בלי יוצא מן הכלל בליגה שלנו, פלוס מינוס, באותה רמה. נכון. ולכן אתה רואה פה שהיה הבדל, נכון, שצריך גם לפרגן לרן בן שמעון. אנחנו נדבר על רן בן שמעון עכשיו. Uh, שמעתי אותו במחצית נגד צרפת על uh, זה שאנחנו אמיצים ונראינו מדהים. אני לא יכול לשמוע את זה. האמיצים. <אני דברת אמיצים> לא את האמיצים, לא את היפים והנכונים, לא, <laughs> לא את הדברים האלה, זה מעצבן אותי. Uh, בוא דבר תכלס, באת, עשית הגנה, לא היה פה התקפה, לא באת לשער 90 דקות. גם נבחרות חלשות ממך הגיעו לסטאדה פראנס וגם אם הם קיבלו או לא קיבלו או הפסידו או לא הפסידו הם באו וניסו לשחק כדורגל ולא היה פה ניסיון לשחק כדורגל. היה משחק רע מאוד של הנבחרת עם הגנה מאוד מרשימה באדיבותו של דניאל פרץ שלקח לפחות שניים שלושה כדורים נהדרים. אה, לא אגיד לך שהוא התופף ל.. אבל הוא לקח פה איזה שניים שלושה כדורים גדולים וכל העציות כל הקרנות כל הכדורים כל העציות שלו. באמת רמה מאוד גבוהה. הלך לך פה, סיימת פה ב-0-0 בסטאדל פרנק, מרשים מאוד, מאוד מאוד מרשים, לאיך שהנבחרת הייתה נראית במשחקים האחרונים. נגד בלגיה זה כבר נראה אחרת, רלמי משימון, השתמש יותר בכלים שיש לו, והוא דווקא קבע ש... אהבתי את זה שבדקה ה-60-65 הוא עשה חילופים, חילופים אמיצים, כן אמיצים, ינה, פה היה באמת אמיץ. היה אמיץ, להכניס לפ... שחקנים יותר התקפיים, עם אוריונטציה יותר התקפיים משחקנים אחרים, הוא ניצל את החולשה של בלגיה כמו שצריך. ובעל שכרו עם שער נהדר של ירדן שוראי בהופעת בכורה שהיה צריך לשחק גם במשחק בצרפת לטעמי או אפילו לשחק יותר דקות נגד בלגיה כי מגיע לו בעיניי. ובכל זאת הגול שהיה עם דיה סבא ואוסקר גלוך וירדן שורה וכל מה שאמרתי פה בתוכנית הקודמת שאם נשחק עם כל השלישייה הזאתי פלוס עוד חלוץ שחקן התקפה שחקנים מיוחדים שיודעים לעשות תנועות שיודעים לשחק כדורגל טוב יש לך סיכוי אתה יודע. אם כבר הגעת 40-50 מטר מהשער, שיהיה לך לפחות איכות. אי אפשר לשחק עם כולם שחקנים הגנתיים. והגעת למצבים נגד בלגיה. דור פרץ בעט הקורה, היית קרוב, דין דודד בעט איזה בעיטה אחת טובה, זה ניסה, פה ניסה, היה, היה כבר כדורגל. זה היה נראה אחרת לגמרי, אבל נגד בלגיה לא וואו, שאפו לנבחרת, ארבע נקודות בסשן הזה, מרשים ביותר, כבוד גדול, אבל בוא לא נעוף. לא יודע אם זה הניצחון הכי גדול שראיתי. אה, ניצחון מרשים נהדר כל הכבוד לא חושב שזה אומר משהו לגבי הקמפיין הבא אה, לא לא יודע אם ראיתי שיפור מטורף ממה שראיתי במשחקים האחרונים ראיתי פשוט שוער ברמה אחרת שזה עבד לו. והוא היה נראה נהדר אבל הוא עוד שערים שלא יהיה לך פה ספק. אה, כבוד באמת דניאל פרץ לדעתי הוא הפאזל הזה שחיבר לו את הנבחרת ועשה ממנה נבחרת יותר טובה. שאפו לנחמיאס רש שלמה וברשות גולדברג ש שעשו עבודה נהדרת שם ב בהגנה באמת שיחקו אותה ג'אבר עם אחד המשחקים בכלל סשן של שני משחקים נהדרים היה מצוין היה פחות התרשמתי מאבו <coughs> <עם> פאני <coughs> אבל uh, ג'אבר היה מצוין uh, ובכלל שסיכו עם התקפה עם שחקנים יותר איכותיים בהתקפה אתה ראית יותר ניצוצות ראית את שואה וראית את סבא וראית את uh, אוסקר גלוך. שחקנים שיודעים, אתה יודע, מה לעשות בחלק הקדמי של ההתקפה, כי אם כבר הכדור יודע, מגיע, תן לי מה לעשות עם הכדור. תן לי משהו מעניין. נגד צרפת זה לא בא לידי ביטוי, כי לא היה כזה הרכב. לא היו שחקנים כאלה על המגרש. היה אומנם אוסקר, ביחד עם תורג'מן, uh, אבל זה לא מספיק. וסולומון, שהמשחק שלו נגד בלגי היה מצוין. כן. הוא היה טוב מאוד. כשחקן uh, כנף לאורך כל הקו דווקא הוא עשה עבודה לא רע בכלל. נלחם שם בהגנה. הזכיר קצת את התחלת הקריירה שלו של הכדור, עובר עדיין בעיניי הרבה מאוד בלי תכלס, כי הוא עושה דברים יפים ואז איפשהו זה מתפקשש בסוף, אבל היה לו משחק טוב ובכלל אי אפשר להגיד על אף אחד פה שלא לו משחק טוב. היה מלידסה היה מצוין באמת הנבחרת הייתה טובה. כל השחקנים עשו באמת המקסימום שלהם, נגד צרפת זה הספיק לתיקו שהרבה במזל סיימנו בתיקו, נגד בלגיה באמת, זה מה שצריך להגיד לזכות רן בן שמעון בעיקר מבחינתי, הוא זיהה פה איזושהי הזדמנות שבאמת הנבחרת גדולה מולו שהם גם ככה בלחץ לא בגלל שהם היה להם סיכוי לעלות אבל זה סוג של לחץ עם המאמן וכל מה שקורה והנבחרת הזאת כן, מידרדרת כן. ב... אתה יודע, במדרון מאוד תלול והוא באמת הכניס את השחקנים האלה שדיברת עליהם בפרק הקודם שלנו ו וזה הביא לו את ההוצאה, נכון זה הטעות בהגנה לא משנה מה אבל הייתה נוכחות בהתקפה בדקות האלה כשנכנסו שועה וסבא. מה שלא היה לנו במשחק וחצי, במשחק ושלושת רבעי נקרא לזה, בן, של צרפת ובלגיה. ופה באמת צריך לפרגן לרן בן שמעון, כי באופן כללי, יש את התוצאות שהן תוצאות נהדרות. לא היינו חולמים על ארבע נקודות, נכון שלשתי הנבחרות כבר אין על מה לשחק, אה, לצרפת ליגת... היה על מה לשחק, היא בסוף נסעה לסמסירו, ניצחה וסיימה מקום ראשון. אמנם זה לא כזה אבל דרסטי אבל לא קריטי כי לא, ראשון שני זה עולה שלא בכל קריטי מקרה זה ברור. וזה ליגת האומות זה, זה לא, לא קריטי זה ברור זה לא מוקדמות עכשיו של יורו שזה תלוי אחר כך בהגרלה שתיפול בדרג וכאלה ואתה יודע בסופו של דבר ישראל עשתה באמת המקסימום של ארבע נקודות זה יפה מאוד תגידי. על הכדורגל אני אני, אני, לא, אני מבין את ההתלהבות שנהייתה פה וכל הטררם וכל הצווחות שיש מסביב נכון היו נקודות. אבל בואו קצת עם הפרופורציות אל תגזימו זה לא המשחק הכי גדול ולחגוג מתיקו אפס שלא עבר את החצי. אה יש על זה גם בסוף? כל משחק בואו נירגע כבר די ל.. די ליהנות מתיקוים של אפס אפס אני רוצה להזכיר כאילו אגב. כאילו זה מקטין אותנו. רוצה להזכיר אגב שלפני שאת כל הצווחנים והדברים האלה לא היה כזו אה, היסטריה. או היסטוריה להזכיר לך גם אברהם גרנד בקמפיין שלו עשה תיקו עם צרפת. בצרפת. ואני לא שמעתי דבר כזה עשו פה כאילו עלינו למונדיאל. נכון. יודע, כאילו ניצחנו את צרפת ב, ב, בצרפת ועלינו למונדיאל חבר'ה עשינו תיקו ויין יפה מאוד אבל בואו לא נרים את זה כאילו עשינו איזה הישג גדול סך הכל תיקו גם צרפת לא כזה מי יודע מה וזה ליגת האומות ואני בטוח שאם זה עכשיו שלב מכריע. לעלות ליורו או למונדיאל אני בטוח שצרפת מנצחת עם כל הכבוד לנו ובסד אפשר לפרגן למי שצריך ג'אבר משחק גדול שני משחקים גדולים דניאל פרץ אמרת כבר הכל ההגנה באמת בלמים קומסי קומסה אבל ביחד עם השוער זה, זה עבד לא קיבלו את הגולים זה אבל, עבד. מה, אבל התקפה לא היה לנו כלום ושום דבר זרקו כדורים למעלה ואני רואה כמה מתלהבים וחוגגים ב, באתרים אחר כך. על זה שדור תורג'מן שם זרק איזה שחקן וגם גלוח. סולומון וגם גלוך גלוך זרק שם לא יודע כמה וינגה, משהו כזה מה מזה אנחנו מתלהב היה פה משחק כאילו בסוף אתה מתלהב מזה ששחקן הצליח לעבור שחקן של ריאל מדריד בסדר זה יכול לקרות כאילו... אבל מה היה אחר כך לא היה כלום זה לא המשיך למשהו אז מה אנחנו לא מת... מתלהבים אני לא מתלהב מהדברים ב... מה... זה הבעיה מה אנחנו ילדים? דמין, אבל זה העניין שאנחנו מודדים שחקנים טובים ויכולת טובה. פה בארץ, על סמך דריבל בלבד, מי שיודע לעשות דריבל הוא שחקן מוכשר והוא טוב. וברגע שאתה עובר לשחקן וואו איזה כישרון אבל צריך תכלס אמרת סולומון גם דריבליסט גדול אבל אם אין תכלס אחר כך מה עשינו בזה כן, מה, כן. תעבור את אותו בן אדם 100 פעם נו אז עברת לא ו... מצב, אז מה זה כמו באימון מה, מה זה מעניין. צריך להוריד את הטונים, תגידי אני ראיתי קצת ברשתות החברתיות כל מיני תגובות לגבי המשחק, רציתי להתייעץ איתך, להתייעץ איתך, לשאול אותך, לשמוע את דעתך. היו כמה טענות וכמה תגובות שכאילו היה קצת, במיוחד בתקופה הזאת של המלחמה, קצת לא קל לעיכול לראות את דיה סבא במדי נבחרת ישראל. איך אתה עם העניין הזה? אני לא הרגשתי את זה כל כך, זה לא עבר לי בראש, בכל אופן. בהתחלה כשזה קרה בזמנו הייתי גם מאוד בעניין של דיה סבא לא רצוי. <אח> אנחנו לא מדברים, מדברים על כאלה. היכולת, ביכולת מגיע לו בנבחרת כמו <אח> שחקן. לא לא דיברתי על, על העניין, העניין שהזכרת עם הפוסט בזמנו וכולי וזה שהוא מייצג עכשיו נבחרת אחרי שהוא אה, עם הפוסט של אשתו כביכול אשתו. כן. אשתו באמת כן הפוסט כביכול כן. רק מטעם אשתו בלי שהוא ידע זה מה שנאמר. ולי זה לא עבר בראש חייב להגיד לך ראית משחק. כי למרות זאת אני אומר עבר הזמן הוא עשה מבחינתו את מה שצריך בשביל להראות שהוא שזה לא בא מיוזמתו ואם הוא החלט לזמן אותו לנבחרת מבחינתי זה בסדר אם אני הייתי עם קומרן בן שמעון אני הייתי גם מודד אותו נטו על היכולת המקצועית כן הייתה כי אותו? כי ראיתי מה הוא עשה לפני גם אם זה מאולץ חלק מזה כן מטעם מכבי חיפה וכולי בשביל להראות משהו עדיין אני חושב ש... אפשר לסלוח לאנשים וגם בתקופה הזאת, לסלוח, כן, השאלה אם להזמין לנבחרת זה הכוונה שלי בסליחה זאת אומרת לסלוח לסלוח, אפשר לסלוח לא לסלוח לא לסלוח לא אני לא אוהד שלו שאני צריך לסלוח לו לא לא ברור לא דיברנו על היכולת דיברנו אם הייתם מזמין אותו אמרתי שזה לסלוח הכוונה שזה לא יהיה הקריטריון שעל פיו אני אחליט אם די עשה בעיה בנבחרת או לא. תסתכל נטו מקצועית מגיע לו מה שהיה היה מבחינתי בוא נדבר על ירדן. ירדן הביא את הסחורה. בהתקדמות. דיברנו עליו לא מעט בשנה שעברה. הוא בהתקדמות, והוא כבש. אתה ולביא אמרתם עליו הרבה פעמים שהוא לא יגיע לשום דבר עם ההתנהגות שלו, ושהוא חייב טיפה למתן את ההתנהגות, אבל תמיד ידענו שיש לו הרבה כדורגל ברגליים. זה נכון. יש לו הרבה מאוד כדורגל ברגליים, יש לו מסירה מושלמת. אבל המודען אמרנו את זה תמיד, שאם הראש שלו יתחבר עם הרגליים, אז הוא שחקן נהדר הבעיה שהראש שלו הרבה פעמים היה מנותק נכון משאר הגוף מאוד והשנה, מאוד י... יכול להיות גם בגלל שזה ברק יצחקי יכול להיות גם בגלל שזה על ה אתה יודע על הגל של ההצלחה של ביתר זה הביא לו ביטחון הוא מקבל את הפרגונים האלה הוא קיבל זימון לנבחרת אה, הוא עשה את השירות לאומי שהוא היה אמור לעשות יכול להיות שהבן אדם יתיישר סוף סוף בשבילו אני אומר את זה וגם בשבילנו כי זה שחקן שחבל לנו להפסיד אין לנו הרבה שחקנים. ברמה של ירדן שועה עם מסירה כזאת עם בריאת משחק כזאת אין לנו כאלה כמעט דווקא בדור הזה אני אומר תשמע יש את גלוך ויש גלוח את שועה יש את גלוך וסולומון זהו מה גלוך סולומון שועה סבא ארבע ש... אתה 4... חמישה אנשים מכל הארץ אין לנו הרבה כאלה נכון נכון ואנחנו צריכים אנחנו לא צריכים זה הוא צריך לדאוג לשמר על זה הכל תלוי בו אבל כשזה מתחבר לו והוא באמת מפוקס בכדורגל ולא מתעסק בשטויות וה, ועם ההתנהגות הוא כמו שצריך. הוא שחקן, אין מה להגיד. מי שיגיד אחרת הוא שקרן או שהוא לא מבין כדורגל. הוא שחקן, חד משמעי. ועבר? והגיע לו הזימון, והגיע לו מבחינתי גם לכבוש, כי הוא באמת, יחד עם סבא, השחקן הכי טוב בליגה, כבר אמרנו את זה. נכון. ו ולהיות במקום הנכון ובזמן הנכון, עם הקור רוח הזה, אהבתי מאוד. יש לו את זה, רק שימשיך ככה. הוא שחקן <אח> שיכולים <שחוקו אח> לבנות עליו שנים קדימה. כן, כן, הוא יופי של שחקן. Uh, רלמן שמעון בסוף המשחק התראיין מה שמעת אותו קצת מדבר. Uh, כל פעם זה נשמע לי אגב שאני כאילו שומע את ההקלטה של המשחק קודם. כן על, להגיד. על <עד> הגיבורים <עד> ועל כן. השחקנים ועל זה בסוף הוא גם אתה יודע, אמר פרופורציה לגבי מה שקורה במדינה שזה יפה מאוד לשמוע אותו מדבר ואומר. ואני חושב שלא יודע אני קצת קשה לי לעיכול קצת הרעיונות המוגזמים. <עד> האלה הרעיונות <עד> <עד> שלו <עד> נשמעים מאוד לא אותנטיים. כאילו הכל אה, מאוד בא, או, לא מדף, אבל כאילו מאוד, אתה יודע, by the book, כזה, צריך להגיד את הדברים האלה, אז הוא אומר, הוא לא מדבר ממקום, אתה יודע, של... אמוציונלי. אה, ואם הוא ככה, שהוא אמוציונלי. מדבר, שהוא מתרגש ואמוציונלי, אז מברוק, אולי אני לא מבין את זה נכון, אבל... אה, תשמע, אני שומע אותו לפעמים מדבר, ואני כאילו לא מצליח להבין, לא מצליח להבין את ה... לא יודע, כאילו הוא אמר בסוף שזה השבוע הכי טוב שהיה לו בקריירה. בסדר, יכול להיות. זה בטוח, לסדר. אבל מבחינת הישגים? מבחינת הישגים. הס... אני כאילו... יכול להגיד לא פה שהוא עושה לק... תיקואים, ניצח את בלגיה לקח על ימות עם קריית גר... שמונה, היה סופר מרגש, מרגש תאמין לי לזה בלבל הזה. זה אבל... כבר עבר מזמן. נכון, אני מסכים, אני אם מסכים. אם תשאל אותו עוד 20 שנה את השאלה הזאת, אולי תקבל תשובה אחרת. <laughs> אבל באותו <laughs> רגע, ברור שהוא יגיד שזה לא, הרגע הכי ספא, גדול. אין ספק, אין ספק שהוא עשה שבוע טוב עם הנבח Uh, מה זה אומר? הוא ישמור על הסגל הקיים, uh, יש שינויים כאלה ואחרים. אני, uh... אני לא יודע אם הוא ישמור על הסגל, הוא לא צריך לדעתי לשמור על הסגל הקיים, הוא צריך לעשות כמו שהוא עשה במש... בקמפיין הזה, uh, לא בקמפיין, סליחה, בשני המשחקים האחרונים, מי שבאותה נקודת זמן טוב, להזמין. זהו, לא משנה מה, מו, מי, זה מה שהוא עשה הפעם, וזה עבד לטובתו, וזה מה שהקהל רוצה, ונכון שלא היה פה כדורגל, ועל זה אני חייב להגיד שאני מתבאס. רציתי לראות כדורגל אחר. רציתי יותר ליהנות מהנבחרת, היא לא כזאת מעניינת אותי על אף התוצאות. אני פעם נבחרת הייתי רואה ולא נוגע בטלפון וכאלה, היום קצת קשה כי אתה, אין כדורגל באמת, אתה רואה עשרה שחקנים מאחורי החצי שם מתבנקרים, ולפעמים כשזה עובד אז אתה מרוצה מהתוצאה, באותה מידה אם צרפת המנצחת, אני בטוח גם אם זה היה 1-0 לצרפת היו צולבים אותו, כי אז היו אומרים, גם הפסדת וגם אין כדורגל. אבל פה הוא הוציא תוצאה אז שכחו קצת מזה נכון, שהנבחרת נכון. הזאת שיחקה נכון. על 30 מטר פחות או יותר. אבל אני מקווה שלהבא יהיה כדורגל יותר טוב ושהוא יותר יעז אבל מה שכן שימשיך בקו הזה של להזמין את מי שבכושר טוב. ויפה שהוא מצא את הנקודת תורפה של בלגיה כן? היה מאוד אמיץ בסוף עם חילופים טובים ומה שמגיע לו שפור. מגיע לו הוא צריך לקבל פרגונים פה. מגיע לו אף ארגונים האלה כי עדיין גם לעשות הוצאות כאלה לא עשו פה כמעט אף, אף מאמן אתה יודע אולי שנים אחורה נכון. לא משהו אחרי כל הכישלונות שהיו פה גוטמן ואלישה לוי ומי לא כל מי שהיה גם לא עשו נקודות וגם לא שיחקו כדורגל. פה לפחות אנחנו עם הנקודות קצת אפשר להוסיף על זה כדורגל כי הם הוכיחו לך שהם יכולים נכון שהם יודעים לשחק כדורגל. שמשחקים השחקנים הטובים אז אפשר אז, לה, אז נכון יכול להיות שצרפת בלגיה. קצת גבוה אבל בקמפיין שיבוא גם יהיו נבחרות גדולות אבל עדיין יהיו גם נבחרות בסקאלה שלנו ושם אני חושב שהוא צריך להוכיח לידי ביטוי. כן, שהוא כן גם יודע להרים לשים קבוצה שיודע לשחק כדורגל וגם לתת לאנשים קצת ליהנות לשלוט וגם אני חושב שזה גם יכול להרתיע הלאה משהו שהנבחרת גם אתה יודע שיבואו ישחקו נגד ישראל ולא ידעו שבאים לשחק נגד בונקר ומישהו יגנוב להם פה כן. אולי גול יבואו לשחק מול נבחרת. שיראו שיש לה כישרון והיא יכולה גם לתת לך בראש. אתה באמת אבל חושב שרן בן יכול להצליח בנבחרת? אני לא חושב שאף מאמן יכול להצליח. אז מבין הקיים, אני הייתי מאוד בעד רן בן שמעון. אני לא חושב שאם יהיה מאמן אחר אז נצליח. זה, זה הכוונה שלי. לא, לא חושב שהמאמן הוא הבעיה פה. אין לנו מספיק שחקנים, אין לנו מספיק שחקנים למה? טובים. אתה לא, רואה, אתה לא רואה נבחרות אחרות בעולם שמצליחות להגיע לטורנירים גדולים עם שחקנים קורא, לא הי... מי יודע כמה? יש הבלחות, יש הבלחות. מה אלבניה שהגיעו ליורו מה הם כל כך הרבה יותר טובים מישראל יש גם גיאורגיה הייתה עכשיו ביורו הם כל כך הרבה אז מה, יותר טובים ישראל גם מישראל, מקדוניה הייתה והם כל כך הרבה יותר טובים לא מישראל. אבל אז מה הבעיה אתה יודע יש זה, יש הבדל שאתה עושה תוצאות כאלה בליגת אומות לעומת שאתה עושה את זה במוקדמות של טורניר רערך מקדוניה שהעיפה את איטליה נכון למשל בנוקאוט לפני היורו זה מה שהיא עשתה פה אתה אומר זה באמת לתת אתה יודע ב-money לבוא ולעשות את ההסך, בליגת האומות להזכיר לכולם זה משחקי ידידות שהפכו לטורניר. כן. אין פה באמת משהו מיוחד, במיוחד לא דרג א', כי אין לך על מה להילחם, אתה תזכה בתואר הזה סו כל מלך משחקי הידידות, אבל זה לא כמו בדרגים הבאים שאתה נלחם על לעלות דרג וכאלה, אין פה על מה לשחק. נכון. אז זה הכל בפרופורציה. אתה רוצה לדבר קצת כדורסל? כן, יש לנו היום הרבה כדורסל. כן כן יש לנו הרבה כדורסל היה לנו גמר גביע ווינר היה לנו מחזור טוב מאוד ישבתי וראיתי הרבה כדורסל בשבוע האחרון. ראיתי את עפולה. כי לא היה כדורגל <laughs> היה רק את הנבחרת. <laughs> אני אוהב מאוד כדורסל אבל כן גם לא היה כדורגל. אה, ראיתי את עפולה נגד הפועל ירושלים אה, בארנה משחק צמוד. הפועל ירושלים צריך לנצח לקראת הסוף. ראיתי את הפועל אה, חולון נגד הפועל תל אביב שם גם משחק צמוד חבל על הזמן עם רבע רביעי או שלישי רביעי אני חושב. של פוסטר פוסטר בהפועל תל אביב מטורף הוא עשה באיזה דקה וחצי איזה 15 נקודות או 12 נקודות, משהו מטורף. באמת כן, משהו שיוצא לי לראות. עופר אה, עיניי שם בטירוף שם וזה אה, דיברנו על מוטי ומדברים עליו כל יום אתה יודע ילך לא ילך עכשיו הגיע איתודיס. תשמע להחתים את איתודיס? רמה מאוד גבוהה. קודם כל נגיד שזה היה מאוד ברור שזה הולך לקרות דיברנו על זה וכולם דיברו לא על בסדר, זה ועל... שאיתודיס מחכה בצד אבל עדיין, זה שרון א... זה כמו אה, אסף נימני וחיים סילבס כזה. הוא לא היה במועדון בתור איזה תפקיד שהוא חיכה אבל זה היה ברור שעופר רוצה מישהו. אוטוריטה. סמכות אוטוריטה גדול שמאמן אה, הוא לא ראה את זה אה, הוא לא ראה את זה אצל אה, דדס אה, דדס ימשיך בפוליטיבי ויהיה עוזר מאמן של איתודיס. שיש כאלה שגם אתה יודע, יחלקו על זה, ועכשיו אני שומע שאיתודיס, אה, אה, תכף נגיע ליחלקו זה, מאוד נלחם ורוצה שמוטלי יישאר, הוא מבין שבלי מוטלי הקבוצה שלו הרבה פחות טובה. והוא, והוא גם אימן את מוטלי בפנרבכצ'ה בזמנו, ברור, יכול להיות שזה יעשה משהו למרות שהדיבורים כבר אומרים שבכלל מוטלי חתם בג'י ליג, בליגת פיתוח לא ארצות לא הברית, חתם. אבל הוא לא יכול לחתום כי אין לו שחרור מפיבא, נכון. גם אם זה בארצות הברית עדיין צריך אישור מפיבא, נכון. אני חושב שמוטלי לא י לא נראה לי שהוא יחזור, ואני עדיין אגיד לך, כמו שאמרתי לך פעם קודמת, אם איתודיס מגיע, יש סיכוי לא רע שמוטלי יחזור. אז אני אגיד על מה שאתה אומר, שאם איתודיס בא, אז הבטיחו לו שיבוא תחליף ראוי למוטלי. אם לא מוטלי, אז יבוא משהו ברמה גבוהה. גבוהה. כן okay. אוקיי אני מניח איתו לא יבוא לפה סתם גם עכשיו יש לו סגל מצוין כן אבל מוטלי בהחלט הוא החוד החנית שם. בקבוצה הזאת אז בוא נדבר על הסגל הזאת. המצוין הזה יצא לי לראות את הפוליטיב נגד הפועל חולון אה, היה משחק טוב חולון היו שם במשחק לגמרי היה משחק לא רע בכלל אה, יש את בברלי. מה מה לא יודע אני ראיתי אותו את כל המשחק כאילו הוא שחקן טוב לא עכשיו איזה משהו מי יודע כמה אם אתה שואל אותי כאילו בסדר שחקן סבבה. דברלי נראה לי כמו שחקן שלא כל כך מעניינת אותו הליגה הוא יותר מתרכז ביורו קאפ זה יותר עושה לו את זה ובליגה הוא גם לא משחק יחסית הרבה דקות זה מתחלק בין הרבה שחקנים שמה יש לך את נועם יעקב שנותנים לו קצת דקות יש לך נכון. את בר תימור. יש לך את פוסטר. באוטימור היה טוב, פוסטר היה מצוין. וזה תחשוב גם בלי רגלנד אגב שלא קשור עדיין לליגה. גם קבק לא. לא יודע, בסדר, הוא שחקן טוב, אבל גם הוא היה די חלש במשחק הזה. כאילו, בסדר, זרים טובים יש לה תל אביב, אבל לא אהבתי. אז הנה, אולי הביאו את איטודיס בשביל לעשות מזה, מכל החלקים האלה, משהו שלם יותר טוב. והפול חולון שדיברנו עליה, ואמרת לי שהיא רוצה, בסדר, אתה יודע, אתה שמת את הפול רמת גן, אולי אפילו עירוני רמת גן לפניהם. יש להם קבוצה לא רעה, אם זה מטרולון, שהוא סקן מצוין, בינגם הזה שעכשיו הפוליטיב רוצה אותו, קייזר, אדאמס, יש להם סכמים טובים להפוליטיב, קבוצה לא רעה בכלל. אבל לא עמוקה. לא, לא מספיק עמוקה, מבחינת ישראלים, ארצי, זלמנסון, יפתח זיו, אתה יודע, כן. לא רואים. גם ניב משגב עכשיו עוזב, רוצה זה לעזוב. זהו, כנראה לא עוזב. הוא רוצה ללכת לגלבוע גליל. או לרומניה, אומרים. לא יודע. רומניה דווקא יד נחמד. כן, בסדר, מה, קזינו, מה, מה זה הוא טוען שיש לו... חולון זה אחלה. הוא טוען שיש לו הסכם, לא יודע אם זה בעל פה או כתוב, עם זה שבזמנו הוא סגר בקיץ מול חולון, שהוא מאריך את החוזה, אבל יש איזושהי הבטחה שלא יגיע רק ישראלי נוסף. ואחר כך לימים החתימו את יפתח זיו. אז עכשיו הוא בא אומר, אני ציפיתי לקפל דקות אחרות, יפתח זיו מקבל חלק מהנתח שלי, לא מתאים לי, רוצה לעבור לקבוצה אחרת. לא מתאים לו, שילך. אז זה מה שהוא יעשה כנראה. אם לא מתאים לו הוא יכול ללכת, אין מה לעשות, שחקן מוכשר הוא שחקן טוב. אם ממשגב הוא לא עליו תקום וטיפול הפועל חולון זה בטוח. שחקן טוב אבל כן בדיוק. אבל הפועל תל אביב, אני חוזר. הפועל תיבה עמוקה, הפועל תיבה עמוקה מאוד. קודם ישראלים, והיא תהיה יותר חזקה. ישראלים בשפע. אה, הרבה ישראלים. אתה דיברת על נועם יעקב וברטימור ואת עומר גינת ועוז בלייזר. שמע, הרבה ישראלים. שמה, אחר, יש שם כמות ישראלים יפה. יש גיא פלטין. ויש גם את פלטין. יש לך חמישה פלטין היה כוכב שנה שעברה בקריית אתא. כן. והפוליטיב לא מצליח כל כך למצוא את המקום שלו. אבל דדס מאוד התעקש עליו ורצה להביא אותו והוא הביא אותו. הוא יותר השחקן ההגנה שלהם. נראה לי שעכשיו ש... איתודיס יגיד לדדס על מה התעקשת. איתודיס יביא עכשיו שני זרים בוודאות נוסף. אם הוא לא בונה על רגלנד פה בליגה הוא כנראה ישחרר אותו והוא יביא עוד שחקן קו אחורי. הוא חי ועוד אחד במקום מוטלי אם באמת הוא לא חוזר. גם אה, איש ווינרייט אה, שהוא גם שחקן לא רע. דווקא אני חושב שהוא שחקן טוב, הוא לא כל כך אה, אולי מנצלים אותו טוב, אבל הוא שחקן עם איכויות טובות, גם מכבי רצתה אותו בקיץ, בסוף הוא בא להפועל. אני חושב שיש לו איכויות, אבל בוא נראה מה איטודיס יעשה גם עם השחקנים שיגיעו וגם עם מה שקיים עכשיו. כי יש לו חומר טוב, הוא מאמן שיש מאחוריו קבלות בניגוד לדדס, דדס כנראה... היה לו קשה להתמודד עם כל השחקנים ב-level הזה, הוא מאמן בלי הרבה ניסיון, הוא היה עוזר מאמן של איטודיס הוא היה מאמן של חולון. אין לו קבוצות יורו ליג מאחורה. כל הקבוצות החזקות הישראליות הפועל ירושלים, מכבי תל אביב, חולון, כולם עם הישראלים הכי טובים, ואז אתה רואה בקבוצות אחרות כאילו בקושי ישראלים כזה, אתה מלקט כזה ישראלי פה ישראלי שם. ואז אתה רואה את הזרים שם שבולטים, ואז אתה רוצה להביא אותם אליך. כי גם אם אני לוקח את הפועל ירושלים לצורך העניין, אז תראה, ציטשווילי, קורנליוס, זוסמן, אפילו קרינגטון נחשב כישראלי. שמע, יש שם איזשהי של ישראלים. צ'צ'אשווילי וזה קצת פחות נועם דוברת היה לו משחק דוברת טוב גם, כן יש ישראלים טובים בכל קבוצה יש כמה כאלה אבל רק בקבוצות האלה כן אבל בסוף קובעים הזרים אין מה לעשות אם יש לך זרים יותר טובים אז אתה תנצח תראה את הקבוצות הקטנות לעומת זאת אין שם כמעט ישראלים אני מאוד אהבתי בעפולה את לקיו, שחקן מצוין יופי של שחקן מאוד אהבתי לראות אותו ותתנו שם פייט נהדר להפועל ירושלים מאוד נתים למשחק בסוף איך ירושלים הצליחה לנצח. הפועל תל אביב עדיין מושלמת, היחידה. זה מה שגם דדה שמה, אומר, חבר'ה, עם כל הכבוד, עדיין תזכרו, עוד לא הפסדתי בליגה, ואני במקום לא רע ביורו-קאפ. זה לא שעכשיו היה פה איזה חורבן. בסדר, <אבל>... אבל... אנחנו <אז> יודעים מה עופר עושה. אבל עופר רוצה... ינאי רצה להיות עד עכשיו במאזן פיקס, מושלם, ביורו-קאפ. והוא בטוח שהוא בנה על ה-6-0, ואולי רצה גם לראות משחקים תוצאות יותר גבוהות, עם הפרש גבוה יותר לטובת הפועל, על סמך מה שיש לא לו. ולא להצליח בנקודה את אה... כן, ולא לא להגיע בנקודה את חירתתה, ושתי נקודות את... נכון, זה מה שהוא מצפה, וכשהוא הביא מאמן כזה ודדס, מצד אחד אתה אומר, כאילו כבר אתה רוצה לחזור עוד פעם אולי להיות המאמן הראשי. מצד שני... אז אתה אומר איך אתה חוזר כאילו מדרגה אחורה איפה האגו שלך איפה אתה יודע טיפה אתה חוזר אחורה מצד שני הוא, אתה אומר ושאתה מבין גם את הסכומים שנתנו לו סוג של עופר ינאי עושה לו ג'סטה כזאת ואומר בוא אני אשאיר אותך עדיין פה איתי למה בעצם ואני, ש... ואני גם שואל לך את הכסף אית... איפה ראית אני שואל אותך שאלה איפה ראית אני, אני לא מכיר איפה שמעת על זה שהיה מאמן ראשי. במהלך העונה הוא הפך להיות עוזר וכמעט הכפילו לו את השכר מזה שהוא ירד מדרגה להיות עוזר. לא זה לא קורה בשום מקום. איפה זה קיים פה. דבר כזה? רק אם אתה מביא בן אדם כמו איתודיס, ואין ברירה דדס או שאתה הולך או שאתה נשאר אבל אני רוצה שתישאר. כי איתודיס רוצה אותך ועבדתם ביחד שנים ואני אכפיל לא לך את הכסף נכון בגלל זה הוא נשאר הוא ויתר כרגע לקריירה שלו כמאמן ראשי והוא יחזור להיות עוזר מאמן. יודע, קצת מול השחקנים זה מוזר היית עכשיו מאמן ראשי. פתאום עכשיו אתה יותר מביא כדורים יח... ורושם תרגילים. יכבדו אותו, יכבדו אותו לא פחות, כי יש את את איטודיס. אבל יש כסף. אבל יש את בברלי ויש פוסטר ויש כאלה שאתה יודע. בברלי למשל, מי יכול לחנך אותו? טוב אתה... גם לא איטודיס. זה נכון. מה אתה רוצה לדבר? יש לנו יורו ליג ויש את המבחירת. אבל היה גמר, רודי רמת גרנר, גם, גם. היה יופי של המקביר. משחק. ומכבי בסוף הצליחה לנצח בסוף. רמת גן קבוצה טובה. קבוצה טובה, קבוצה טובה. רוי אובר עושה עונה יפה. רוי אובר, אמין סטיבנס, קנדל מקולום, יש להם שחקנים טובים מאוד, רמת גן. ערוני רמת גן נראה טוב. אני עדיין חושב שהיא תהיה לפני חולון, כרגע היא קבוצה טובה. ומכבי, אתה יודע, מה לאחד לפה, מה לאחד אחד לשם, שם נגמר המשחק, למרות שהיא הובילה באיזה 15, משהו כזה. כן. ורמת גן חזרה. אבל קבוצה ברמה טובה, מכבי באמת, זכותה, זכותה כבר, אתה יודע, עוד משחק ועוד משחק וטיסות וזה לא פשוט. בעיקר בגלל הטיסות. אבל עדיין צריך עדיין להיות את הווינריות הזאת שיש אותה למכבי, אתה יודע, ככה, בקלאץ' לעשות איזה מהלך שניים כן. ולקחת את הגביע הזה. בדיוק. בלי כדורסל גדול, בלי תוצאה מפוצצת. בלי כדורסל גדול זה מחמאה, בלי כדורסל. אבל לא, לא היה כדורסל טוב של מכבי תל אביב. מכבי צריכה שהוא... ניצחונות. נכון. יש לה רצף של הפסדים ב והיא צריכה לנצח, ויכול להיות שזה יעזור לה. עכשיו יש לה את מילאנו. וזה לזכות לתת קצת אוויר, קצת חמצן, קצת רוגע, קצת עושר, ולהמשיך קדימה, שאנחנו יודעים שביום חמישי מקווי תשחק נגד מילאנו. עוד קבוצה, לא עוד, קבוצה כושלת כתמיד בשנים האחרונות. שתי קבוצות שאני יכול להגיד אותן בנשימה אחת שהן... לא יודע, לא יודע, כאילו כזה, זה... פתחתי את הטבלה של היורוליג בוא נגיד ככה כן איכשהו למשחק הזה עם כל הפתיחת עונה הזאת איכשהו מילאנו מגיע במצב יותר טוב מכבי נכון של 4-6 מינוס 4-6 מכבי עם 3-7 כבר בור מאוד גדול יש לה כי יש הרבה קבוצות עם מאזן חיובי שניים שלושה משחקים האחרונים מטריפים היה פשוט מצוין 17-16 קולע הרבה מירוטיץ' חוץ ממנו אני חושב שגם מה שהוסיף להם זה הרכז דמיטריאביץ' המקדוני. נראה אחלה שחקן למרות שהבנתי שפרטיזן אולי לוקחת אותו אבל הוא uh, שחקן טוב מהרגע שהוא חזר לרוטציה שם במילאנו הוא הוסיף להם הרבה uh, וגם זק לידי נראה לא רע גם שחקן שאנחנו מכירים. כן כן כל השבות המוכרים שילץ, כולם <שק> זהו ויש כאלה שאתה יודע שהם כמו קוזייר כזה שהוא שחקן יורו הרבה שנים ומתעלה בפיינל פורים אבל. הוא לא שחקן שמוביל קבוצה הוא, לא, הוא מתעלה בפיינל פורים שיש לו את ריאל מדרידים זה סשן נכון. של כוכבים במילאנו זה יותר קשה למילאנו אם אני מסתכל ברור שיש לה סגל יותר טוב לדעתי ממכבי תל אביב אם אני מסתכל על השמות לפחות אבל כקבוצה היא לא מספיק טובה ומסינה אני חושב שהמאמן לא מספיק טוב גם המאמן כושל שם שנה אחר שנה אמרנו את זה דווקא העוזר שלו שאימן איזה שני משחקים עשה עבודה <laughs> לא רעה כשמסינה היה חולה. ג'וש uh, ניבו אגב פצוע עדיין לא ישחק, הוא פצוע עדיין? כן, לא ישחק נגד מכבי, אבל שוב, מירו טיץ' בעיקר, קצת uh, שבון שילדס, קצת uh, אולי, אתה יודע, בולמרו כזה, זקלידי, זה מה שיש למילאנו. מכבי קיבלה, אני לא יודע אם ישחק uh, השחקן החדש שלהם, uh, שיוק, שיוק. Uh, ששיחק בעבר בפנרבכצ'ה קצת, הוא בא מהליגה, מה, מסין אם אני לא טועה. שחקן שגם אמור להוסיף בעמדה של, של שלוש בעיקר בפורוורד שם שחסר למכבי. בוא נראה מה הוא ייתן להם תמיר בלאט עוד פעם נפצע לא יודעים כמה זמן לא אשחק דגל לנו כנראה. לא לא בטוח לא אשחק לא דגל מילאנו. הוא, הוא גם מילנו. לא זומן לסגל של נבחרת ישראל שתכף נדבר עליה. נכון. אה, כמובן שזו אבדה למכבי שחקן אה, יחד עם אה, הורד ועם. אה, חברנו אני אגיד את זה רנדולף רנדולף השלישי אני, הכי אני טובה אגיד של מכבי הוא השחקן הכי טוב של מכבי תל היום אם אתה שואל אותי אני הייתי אומר ג'יילן הורד אבל <סדר> בסדר אז... נכון נכון אני מסכים גם ג'יילן הורד הוא השחקן תמיר בלאט אין ספק אבל תמיר בלאט באמת טוב. בוא באמת נראה טוב. את מכבי אם אחרי ניצחון אולי קצת טיפה תנופה עם זה שיש עוד שחקן ועכשיו היא בסגל אפשר להגיד חוץ מבלאט היא בסגל די מלא כן. יש לה גם את סייבן לי בחול במשחקי חוץ יש גם את סייבן לי. במשחקי יורו ליג, במשחקי יורו ליג, כן, יש גם את סייבני שקטאש רמז שכנראה זה ייחתך כי הוא כבר לא מתאים הסידור הזה ששחקן ברק למשחק בשבוע, זה לא הגיוני כאילו בלי להתאמן בלי כלום ולחשוב שהוא יהיה עכשיו כוכב כל משחק זה לא באמת עובד במציאות. <אז> בדיוק אנחנו אתה מדבר על זה ובמשחק האחרון של מכבי תל אביב היורו ליג שהפסידה, ל... לעזור לי. הכדור האחרון הלך לסייבן לי ומכבי תליב לא הצליחה לקלוע. היא הפסידה לאולימפיאקוס ולפני כן פראטנאיקוס. היה לה שבוע יווני. נכון, נכון נכון נכון. שתיים משחקים על מכבי תליב הייתה שם. הייתה צמודה. הובילה, לה... אה. אתה יודע, נגד אולימפיאקוס, נגד פראטנאיקוס, מכבי תליב, נגד אולימפיאקוס. בסוף אם אני לא טועה הכדור הלך אה, לסייבן לי והוא החטיא. לא הצלחתי להבין את קאטאש שאנחנו כל הזמן מפרגנים לו ומדברים איתו איך הוא נות שחקנים יותר חמים, שחקן שלא נמצא עם הקבוצה, סוליסט, אנוכי, נכון, פה ושם, מהלכים של NBA, אבל זה לא שווה כלום. לא שווה לי סל פה, סל שמה, שרוב התקופות הוא הורס. אנחנו דיברנו על זה שבוע שעבר, כי דיברנו אחרי המשחק של פנתנאיקוס, שהלכו עליו, כי זה עבד אולי פעם מול ריאל מדריד. זה לא עובד אני חושב שמכבי צריכה לחתוך אותו אמרנו את זה שחקן שלא רוצה לבוא לפה לא ראוי שיהיה בקבוצה הזאת בכלל בסגל שלה. נכון, נגד פנטינקו זה היה. עושה לה טובה. עושה לה במשחקי יורו ליג. כל המשחקים האלה שהם כאילו מאוד מאוד קשים אולימפיאקו, ספנטינקו, עומדת יפה. אבל היא זכותה בסוף. עומדת יפה ובסוף היא מפסידה. כן. כן. הובילה כבר גם על פאנה וגם על אולימפיאקוס בדו ספרתי ולא צריכה לנצח וגם על פנרבכט שברבע רביעי ואני חושב שבכל המשחקים האלה איכשהו בתוך תוכנו אמרנו יגיע הקווץ' הזה יגיע נכון וזה מה שקרה שדיברנו תוך כדי המשחקים האלה אמרנו איפה שהוא יבוא נפילה כן פתאום יבוא הנפילה. מה עוד יש לנו נבחרת בקטנה נדבר מוקדמות אליפות אירופה יש לנו שני משחקים נגד אוקראינה. שגם היא לא מארחת בבית שלה, אז מה עושים? שתי המשחקים בלטביה. מדהים. כי אחת מארחת והשנייה, שתי המארחות במקומות ניטרליים, בוא נסגור על לטביה כבר את שני המשחקים. לטביה זה מקום נהדר. לכל הדעות. כן. כן, קרטסתי שם פעם בשדה תעופה. לא מקום מלבב במיוחד לטביה. אבל ישראל פה כרגע עם מאזן אחת אחת, היא ניצחה את פורטוגל, הפסידה לסלובניה. בגדול אם ישראל מנצחת את שני המשחקים האלה מרגל וחצי בפנים כי שלוש עולות מכל בית כאילו קשה מאוד לא לעלות כן. במצב כזה. <laughs> סלובניה תהיה שם, פורטוגל ואנחנו ואוקראינה זה אותה רמה אולי לדעתי אנחנו טובים יותר. טובים יותר אנחנו צריכים לעלות מהבית הזה וצריכים לנצח את שני המשחקים מול אוקראינה בוא נדבר על הסגל. קודם כל אנחנו שמחים לקבל את קרינגטון כמתאזרח סוף סוף יש לנו מתאזרח שגם יכול לקלוע קצת נקודות. כן אתה מבסוט בקרינגטון? אני לא מבסוט מהגישה שלו אבל אני חושב שכשחקן מקצועית ברור שהוא יכול להוסיף מי יכול לקלוע נקודות כמוהו אין אף אחד בנבחרת שמסוגל לקלוע. 20 ומשהו נקודות במשחק אף אחד לא יכול לעשות את זה. אז קרינגטון על הבלטה וגם שמח לראות הזימון בכורה לבן שרף שעושה עונה נגדרת באולם נכון והוא אני מקווה שהוא אני לא יודע כמה הוא יוביל כרגע אבל בגלל שבלאט לא נמצא בסגל אני חושב שהוא צריך לקבל יותר יחד עם ים הדר, שניהם מאחורה ובר תימור כשלישי. צריכים להוביל אותנו חזק אני מקווה שהוא יראה גם את היכולת הטובה שלו מעול בנבחרת כי שרון גדול בן שרף. לפי מה שאני רואה פה בסגל אם אני מנסה להרכיב הרכב. חמישייה חמישייה. כן. להרכיב הרכב. אגב אה... הסגל הסופי זה שלא חושב שאתה שם אותם בחמישייה אבל חוץ מתמיר בלאט גם קורנליוס וקרביץ לא נמצאים נכון. אבל לא בנית אליהם לחמישייה. הם נופו. הם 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 כן. אז הייתי הולך על אתה uh, יודע. Uh, קרינגטון. אתה יודע. ברור שהוא יפתח מן הסתם, כן, אתה צריך גאנר, אה, רומן סורקין, ים הדר, תומר גינת, ועוד אחד, תעזור לי. מה אתה רוצה עוד רכז? עוד אה, על קו אחורה? אה, אז בן שרף. אז בן שרף, כן, יכול מאוד להיות שזה יהיה בן שרף למרות שלא נראה לי. אה... לא נראה לי. תשמע זה תלוי, אם אתה לוקח את שתי העמדות של הגארד נגיד תגיד שזה קרינגטון וים וימדר? כן. זה נראה הכי ברור, מן הסתם, מה שלוש? ואז בשלוש. אתה יכול להגיד שאתה תשים שם את... גינת. אה, תומר גינת. תומר גינתר ארבע, אולי תשים את... או אה, אולי בלייזר. רפי מנקו. אה, רפי מנקו גם יכול להיות אופציה. אני לא הייתי בוחר ברפי מנקו, לא משנה באיזה הרכב. אה, אבל סורקין... אבל לא אכפת לנו מה אתה חושב. נכון. כן. גם לא אכפת לאראל בטלח מה אני חושב. <laughs> אה, אבל כן, סורקין בפנים ותומר גינת כארבע. זה ההרכב הכי טוב שאפשר להשיג. ושוב, אנחנו תמיד נשענים על הקו האחורי, יש לנו פה רכזים. טובים מאוד, גם נועם יעקב שנמצא תומר, פה. אתה אומר, יאיר קרביץ, סנופה ואור קודנליוס גם, אבל אדם אריאל בפנים. אדם אריאל בפנים, כן. יפה, בז... בזכות השלשות. קלאי. כן, הוא קלאי. אתה צריך עוד מישהו אולי שיקלט. נכון. אני לא חושב שהוא ישחק, אה, אם בכלל, אבל אתה יודע, אתה צריך עדיין קאדר מסוים. יש לנו הרבה קו אחורי, שים לב כמה גרדים יש לך פה. איזה גבוהים יש לך פה? יש לך את מנקו ויש לך את צ'צ'ווילי, <אח> סליחה, יש לך את איתי סורקין, סגב, שורקין, איתי שגב, איתי שגב, צ'צ'ווילי. לא, סלמנסון. וגם צ'צ'ווילי. נכון. יש לך גבוהים, אבל הגבוהים האלה, הם מהגבוהים לא מהגבוהים בדיוק... האלה אני רואה 30 דקות של סורקין ו-10 <אח> דקות שהתחלק בין <אח> זלמנסון לבין... בוא נגיד שכישרון אין יותר מדי לשלושה האלה שהזכרנו, חוץ מסורקין. גם איתי שגב, גם צ'צ'ווילי, נחמד, גבוהים. יכולת, לא מי יודע, אולי ריבאונד נקרא לזה ככה, וזל נקודות מסול. לא תראה, וזלמנסון אם תראה נקודות זה בכלל לא יהיה בפנים זה דווקא יהיה שלשה, קריאה <laughs> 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 <כי laughs> טובה יש לו, כן, טוב בוא נאחל הצלחה לנבחרת שלנו ונקווה שינצחו את שני המשחקים מול אוקראינה זה הציפייה אף אחד לא מצפה למשהו אחר, כן? צריכים לנצח, <laughs> <laughs> שני המשחקים? לפחות אחד ברור, בואו אוקראינה, מארחים את המשחק הראשון? כן בלטביה, ומתארחים <laughs> במשחק השני? <laughs> כן זה תלוי בקהל כמה קהל יגיע. זה גם בלטביה. כן, אתה רוצה לטוס על לטביה? מדהים, מדהים, אין לי מה להגיד יותר. יכול להיות נחמד לראות שני המשחקים. טוב, בוא נעבור לפינה של הימורים. יפה מאוד. אין שגרירים הפעם, מה? בגלל הנבחרות. אין שגרירים בגלל הנבחרות, אבל יאללה. יש פינת הימורים. ויש לי את לוי בוואטסאפ. יש את לוי בוואטסאפ? כן. אה, טוב, אז חכה שנייה, אני מחפש את ההימורים, אני לא מוצא אותם. <laughs> אתה רוצה שאני אגיד לך אותם? לא, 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 יש לי, יש לי, הלכתי הפעם על <laughs> לוי נתן בראש. נכון, מחזור אחרון, ארבע מחמש, נכון, צמצם עליך. תכף נספר שאף אחד לא זכה בארוחה. too much, ארבע. ארבע זה יפה מאוד, והוא גם מתקרב. נכון. למרות שגם אתה שמה. עדיין, להביא לפני. בסדר. יאללה, מה הבאת לנו? אז הפעם הלכנו על הרבה ליגות טובות שיש באירופה, בלי כחול לבן, כי אין ליגה השבוע. הכל בשבת גם אני רואה. הכל בשבת, אתה רואה, יופי שאתה רואה בכלל. שבת של כדורגל, אני רואה. טוב, אז אנחנו מתחילים מוקדם מאוד, בשעה שתיים וחצי, משחק נה מה אמר לוי? איקס. איקס. המוח. אני אוהב שועלים, אז לסטר אחת. שתיים צ'לסי! מגוון. ממשיכים לשעה שלוש בצהריים, חצי שעה אחרי. נהדרת? לכל הדעות. <laughs> ולנסיה נגד בטיס. משחק מרתק. מה אמר גם לוי? גם <laughs> לכל הדעות. <laughs> מה אמר לוי? לוי הלך פה שתיים עם בטיס. שתיים בטיס. מעניין. כן. המוח. ולנסיה לא נראית טוב לדעתי, אחרונה או קרובה. רע מאוד. רע מאוד, אז אני אתן לה איקס במסטעיה. אחת, ולנסיה! מגוון, שוב. ממשיכים? לשעה ארבע וחצי, עוד שעה, יוצא דופן. יפה, אני אוהב את ההתקדמות, כל פעם חצי שעה, שעה, הבדל, יפה. דורטמונד נגד פרייבורג. אה... לביא, מה אמר? אמר דורטמונד הביתית, אחת. דורטמונד אחת, הביתית אחת. אה... מה איתך, אמר? אמר דורטמונד נראה לי שלעונה לא רעה. יאללה, נלך פה עם הפתעה. פרייבורג 2. איקס! שוב, מגובה. ממשיכים. שש בערב. מתקדמים בעוד שעה וחצי. <laughs> ליגה צרפתית. לאנס נגד מרסיי. מה אמר הבחור מהוואטסאפ? איקס. איקס. המוח. לאנס אחת. שתיים מרסיי! מגוון! בואנה, מה, מה קורה היום? מישהו פה התרסק. וגם... ואני חושב, תמימו דעים שזה המשחק הטוב בתוכניה. כן, ופה לוי, ברור לי מה הוא יגיד. מילן נגד יובנטוס, זה קורה בסן סירו, בשעה שבע, ליגה איטלקית, סריה, הליגה הטובה בעולם. מה אמר רבחומה וואטסאפ? הלך עם הקבוצה שלו, מילן אחת. מילן, מילן אחת. לוי אמר אחת. מה איתך המוח? אני אתן פה איקס. יובנטוס, שתיים! וואו, מגוון ביותר. חמש מחמש כמובן. לא היה כדבר הזה, אה? לא זוכר שהיה דבר כזה. זה אומר שאתה צריך להמשיך להביא משחקים מגעילים. למה? מה, לא אהבת? לא, כי אתה לפעמים מבין נגיד כדורסל, שם אף פעם לא יכול להיות מגוון, אז כבר אין אופציה. אבל לי, הרבה פעמים יש כדורגל כדור ולא לא נכון, הכל מגוון. נכון, אבל כאילו פה משחקים, אין לי גטל, או גם אני מסתכל על המשחקים, כל שהבאת, אני לא רואה פה, אתה יודע, איזה משחק שאני אומר, קל מישהי מנצחת. אין פה בנקרים. אין, בגלל זה כנראה הגיוון, אין פה בנקרים. נכון זה שיהיה זה להקשות עליכם. זה המהות שלך למה אתה עושה את זה? עליכם ועלינו נכון ועליי סליחה עלינו אני מדבר על עצמי ברבים. <laughs> טוב אתה רוצה להתחיל לספר דברים? כן. שלחו לנו את ההימורים שלכם הראשון שעבור את אחד מאיתנו נזכה בארוחה מתנעת. בורגרים בעשר בני ברק הכל בסדר אבל השבוע לא זכו בארוחה. לא זכו בארוחה אבל אפשר גם להגיע עם המצב וכל מה שקרה. יש בורגר ירושלמי יש הרבה בורגרים טובים הכל עובד כרגיל. איפה שומעים אותנו? בספוטיפיי אפל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב מיוזיק ויוטיוב לעניים כמוך מודן. למה ככה? לא, אתה לא כזה עני, אבל לעניים, אלה שלא משלמים, ואז אני, שומעים פרסומות. אני אשיר פה. אתה אשיר בלב. שמעו את זה. נכון. <אז> דרך אגב, מקום מצוין יוטיוב. אבל בלי הפרסומות זה מצוין. כי אז זה כמו ספוטיפיי, בלי פרסומות. אני אהבתי יוטיוב. אתה לא רוצה לשלם, אתה שומע פרסומות, אתה מבין? אתה לא רוצה לשלם. לא, לא, זה יותר מדי דברים. אתה רק משלם לרז, זה מה שאתה אוהב לשלם. אין ברירה, זה בשביל להחיות הקרוז. חי מקרוז לקרוז. ומה עוד, איפה עוקבים אחרינו ברשתות השונות? פייסבוק, אינסטגרם, איקס, להביא עושה ריפוסט, וגם סרטוני מערכת מחשבת, גם הפעם, בטיקטוק. אמת לאמיתה. זהו. מה אנחנו מבקשים? מה אנחנו מבקשים? שנגיע הביתה ויהיה הכל רגוע, ולא נראה עוד פעם טילים ונשמע עוד פעם על uh, דברים לא כיפים. מה נגיד? שיהיה טוב, זהו. פשוט וקל. שכל, הח... שכל החטופים יחזרו הביתה במהרה לאהובים שלהם. אמן, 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 אמן. אמן. אה, ברכות לכולם, לכל ה... אתה יודע, כל מי שעוטף פה את המדינה הזאת, לחיילי צה"ל, לכוחות הביטחון, לכולם. אה, תפרגנו, תשתפו. מי אנחנו בלעדיכם? אמת לאמיתה, שוב. אווירה נוחנה, היה לי תענוג. היה נחמד, אה? כזה בסוליקו שלנו. באתי להגיד, דווקא הפעם לא הלכנו על שעה וחצי. כן, הפעם היה קצר, כי פחות אנשים מדברים. פרק של שעה. פרק של שעה. כמו שצריך. קלאסה. שעה קלאסה, בסדר גמור. יהיו לך פחות פרסומות. עכשיו אתה תוכל לשמוע את הפרק הזה בשעתיים ורבע, במקום שלוש שעות. אז תשמע את זה. ומה אנחנו? פורשים בשיא.